עכשיו אנחנו נתחיל לעשות את האימפלור. בגלל שהגנרטור פה הרבה מעל גובה פני הים, אז אין צורך לסגור למטה את הברז. רגע, אנחנו מדברים על כך שזה האימפלור, נכון? כן. ואני פותח אותו מפה, מהחלק הזה, שלושת האומים. שלושת האומים. כן. ואנחנו נחלוץ את האימפלור החוצה. זאת אומרת, זה שלושת אלה, כאן. כן. אוקיי. עכשיו, כדאי, כשעובדים על הגנרטור, כן. תמיד לעשות את האמרג'נסי סטופ ולהוריד את זה, שבטעות כשאתה נכנס לשם לא תלחץ על הסטארט והגנרטור יתחיל לעבוד. רגע, רגע, עוד פעם. מומלץ, תמיד. מומלץ, כשעובדים על הגנרטור, כן. את אמרג'נסי סטופ לשים על אוף. כן. שזה מה זה האמרג'נסי סטופ? זה עוד לא ייתן לך לעשות סטארט. אוקיי. בטעות אם הגוף תלחץ והגנרטור פתאום מתחיל לעבוד לך. אז גם את זה. ומה זה? זה המנתק את המתח לגנרטור, וזה עוד, זה גיבוי על גיבוי, מה שנקרא. אוקיי. בסדר? סך הכל כמה שעות אנחנו... פה יש לנו עכשיו בעצם את ההסבר על האימפלור, החלפה של האימפלור. אוקיי. האומים... זה 10, אבל הוא טיפה יותר קטן מ-10, 10 מחליק קצת. אז זה אינצ'י. זה אמריקאי. אתה פותח עכשיו את שלושת הברגים. שלושת האומים, כן, לפלטה. כן, עכשיו יוצאים מים. כדאי לשים פרוטות למטה. וכל המים שמתרוקנים מהמשאבה. אתה יכול להגיד שבגלל שאנחנו מעל קו המים, אז אין צורך לסגור את הברזי כניסת מים. כן. שאני לא אשכח, טוב? אוקיי. תגיד למצלמה. בגלל שהגנרטור הרבה מעל קו המים, אפשר שלא לסגור את הברז כניסת... האימפלור הישר. גם את אותו סיפור של השפשוף הזה שהתחלו? מה זה? תראה לי את הפלטה שלו. זה הפלטה. לא, הוא חלק. אתה רואה? כן. זה הבעיה. ויש לו גומיה שיוצאת וחשוב להכניס אותה אחרי זה למקום. זה הגומיה. גומיית התאימה. ואיך אתה מוציא אותו בחצי סיבוב? לא, כי חולץ קשה מאוד להכניס פה, אז עם, פשוט עם שני מברגים. מברג מלמטה. קצת קשה פה, הגישה פה לא משהו. פשוט מעביר חוט של הלחץ שמן מלמעלה שתהיה גישה יותר טובה לאימפלור.
יושב בתוך ציר כזה? על ציר עם שגם. מה זאת אומרת? יש את הציר? כן. ויש שגם. מה זה שגם? החריץ הזה? כן. על הציר יש בולט, כדי שזה מסתובב, זה יניע את האימפלור למעשה. אתה מבין? הציר נכנס, בציר יש בליטה, הבליטה נכנסת פה. בחלק הזה. כן, למעשה זה מה שגורם לתנועה, כי אם הציר נכנס, אם לא יהיה את הזה, הציר יסתובב על ריק, האימפלור יעמוד במקום והציר יסתובב על ריק. אז הבליטה הזאת היא נכנסת פה והיא למעשה עושה את ההנעה של האימפלור, מסובבת אותו. זה קשה פה להוציא, זה... צריך בעדינות, מזווית נכונה. משנה איזה כיוון הוא נכנס? לא, הוא כבר... אהלן, בוקר טוב. מה נשמע? הנה אימפלור הישן. כן. הוא קצת פגוע פה, אבל עוד אפשר, כאילו, בסדר. טוב. עכשיו חשוב לראות שלפני שמכניסים... אין חתיכות. אין חתיכות, את, לא יהיה חתיכות, אם האימפלור שלם, אז לא יהיו חתיכות. כן. לא, הוא נראה טוב. כן. הוא גם בזווית, אתה רואה? הוא... לא, ברגע שהוא כבר בזווית... זה כבר פחות טוב. פחות טוב, אתה רואה את האימפלור, כן. כי הוא נשאר ככה בגלל הזה, אני פשוט נותן לו הרבה פעמים הפעלה כל כמה ימים. כן. אבל זה לא אימפלור שהוא רע, הוא אימפלור שאפשר להמשיך לעבוד איתו. כן. קצת מגרד פה באזור של הגומיה. עכשיו משנה הזווית של הפלט. אתה מורח אותו עם איזה חומר, לא? כן, כדאי. יש לך ספרי סיליקון במקרה? כן. הספרי סיליקון, כדאי לרסס אותו. אחרי שהייתי אצלכם. וגריז, עמוסי! אוקיי. משפריץ על הציר. תגיד למצלמה. מרחתי על הציר קצת גריז לבן. כדי שהאימפלור ייכנס בצורה חלקה. קצת ספרי סיליקון על האימפלור. עכשיו צריך לשים לב, אני בכוונה, המצלמה שומעת, אתה מכניס את האימפלור וצריך להתאים אותו בסיבוב עד שהוא יגיע לשגם ואז לדחוף אותו פנימה, אוקיי? זה לא כמו במנועים, פה קצת קשה להכניס אותו בגלל שצריך למצוא בדיוק את הנקודה של השגם. בשאר האימפלורים במנועים יש צורה של כמו כוכב, זה לא משנה איך אתה מכניס, זה ייכנס. פה זה חייב להיות בדיוק מול השגם. אז מה זה אומר? שאתה מכניס אותו? אתה רואה איפה...